יום חלום, כתבה ריקי זקן. השמש יצאה, חייכה, שאלה, מה שלומך? אמרתי, שלום, עניתי חלום, היום חלמתי חלום. השמש יצאה, ביקשה, ספר, מה קרה בחלומך חבר? סיפרתי לשמש, בלי להחסיר דבר, בחלומי היה חילזון, ולי הוא אמר. השמש טובה ומחייכת, גש אליה, הקשב, מה היא מספרת? השמש שמחה, ואני, בין קרניים, הלכתי לאיבוד. הלכתי, הלכתי, חילזון פגשתי. שאל החילזון, איך עבר היום? האם הקשבתי לשמש? ואם כן, מה היא מספרת? החילזון שאל, איך עבר היום? עניתי, חלום, היום, חלמתי, חלום. שיר לדרך, כתבה ריקי זקן. אל תלך לאיבוד, יישאר קרוב, יש יותר מדי אנשים ברחוב. אל תחלום בדרך, יש בדרך סכנות. אם תדרוך על קוץ, זה עלול לכאוב. קח מהדרך רק את מה שאתה צריך. קח לדרך רק את מה שאתה צריך. תסתפק ותאריך. קח לדרך זיכרון, שיר ורון. שאם בכל זאת תחליט לחלום, אם בכל זאת, בלי כוונה, תדרוך על קוץ. הם יישארו. אם תלך לאיבוד, לבית, אותך, הם יחזרו. תמיד נחמד
כתבה ריקי זקן. תמיד נחמד שעובר פרצוף מוכר ליד. תמיד נחמד לקבל חיבוק, לתת יד. תמיד נחמד לקבל חיוך במתנה, בלי שאלה, כל חיוך הוא נפלא. צחוק מתוק שלא נגמר, לחיים קצב נהדר. תמיד נחמד ללמוד עוד דבר, כאשר אני יודע אני מאושר. כאשר לא יודע אני שר, לחיים קצב נהדר. אם עברת ליד, תמיד זה נחמד, בלי שאלה, לאחל לך יום נפלא. בוקר טוב, כתבה ריקי זקן. מחר אתעורר לבוקר חדש, והוא לא יראה לי משומש. מחר אתעורר לבוקר אחר, בוקר מחזק ומעורר. היום לא יראה כמו יום האתמול, כי היום אעשה. הכל מכל מה שמשמח אותי. לכל יום סיפור חדש, לפעמים אותו סיפור נשמע מחדש. ניפגש מחר ונספר כמה יפה הוא הבוקר. הוא עולה לאט לאט, מציץ מתוך התריס, את הלילה ממיס. היום יהיה יום גדול. כי היום אעשה הכל מכל מה שמשמח אותי. ארקוד ואשיר, ידעו כולם בעיר שבוקר טוב מאיר. יום נהדר, כתבה ריקי זקן. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר.
קרן שמש בוקעת אל השחר. אל תחשוב שמאוחר, אל תאמר מחר. כי היום הוא יום נהדר. מה שקרה אתמול שייך לעבר, כן, הוא נגמר. תסלח, חבר, כי בסוף הכל עובר. חוזר עליך, בידיך, צוחק איתך, ולא עליך. קרן שמש זורחת, לחושך סולחת. משכיחה יום אחר. תשמח חבר, כי בסוף הכל עובר. ותזכיר לכולם שהיום הוא יום מושלם. בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות? תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים. שמש שמחה, כתבה ריקי זקן. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. השמש מחר תחייך, תיתן חיבוק מלא חום.
היא הבטיחה שתבוא בשלום. ואני הבטחתי לקבל את פניה בשמחה ובכן הבטחתי להתבונן. הבטחתי לשכוח ולא לזכור את הענן האפור. הבטחתי לשכוח את הקור. והשמש הבטיחה בחזרה שמחר היא באה בשירה. השמש תחייך אליי מחר, היא הבטיחה אתמול שהיום היא תיתן אור גדול. שביל סודי, כתבה ריקי זקן. בשדה רחב של תירס יש שביל מיוחד. הפרות צעדו שם וגילו אותו לבד. השביל הפך סודי לפרות בלבד, והפרות לא גילו לאף אחד שיש שם שביל מיוחד. בלילות יוצאות הפרות שקטות וצועדות בשדה רחב של תירס. בשביל סודי שאף אחד מלבדן איננו מכיר. לילה אחד, אחת הפרות טעתה. לילה אחד, על דלת ביתי, נקישות פרה. פתחתי, שלום אמרתי לפרה, שאלתי מה קרה, והיא סיפרה. הפרה חיכה עכשיו, לקחה אותי איתה. לשדה תירס, רחב. חיפשנו יחד את השביל הסודי. בדרך הפכנו לחברים טובים. ככל שהתקרבנו, שמענו שירים מתוך השיחים. אלו קולותיהם של התירסים המזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. שרנו גם אנו, הפרה ואני. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. הפרות כולן שמעו אותנו. ואנחנו אותן. ומאז, בכל יום, אני צועדת איתן. בשדה רחב של תירס, בשביל סודי. ואם במקרה, תגיעו גם אתם לשדה תירס. רחב. תצעדו בשקט רב. כדי שתוכלו לשמוע את התירסים מזמרים.
שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. ותמצאו את הפרות, ואותי. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל, עודם מנצנצים. עגלי טל, בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. בואו, נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב. הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי, קטנים. המפלצות החמודות שלי, כתבה ריקי זקן. ראיתי היום שתי מפלצות לבדן רצות בין הפרחים בשדות. שתי מפלצות חמודות, האחת לבשה ורוד, השנייה לבשה סגול. רצות לצד ימין, רצות לצד שמאל. הן רוצות להיפגש באמצע השביל, ואינן מצליחות. באמצע השביל יושב שם אני, צופה מן הצד, ממתין אולי, הן יצליחו לבד.
אך מי שפגש פעם מפלצת כבר יודע טוב, מפלצות לא יודעות לחשוב. ריחמתי על המסכנות, הרי לא כל יום פוגשים במפלצת אמיתית, מפלצת המנסה להיות ידידותי. ואותי תמיד הזהירו, אמרו לא לסמוך על המפלצות, אמרו זאת מפני שהן חסרות רגשות. בזהירות התקרבתי, ביקשתי מהן לעצור, הסברתי זה מה שעושים כאשר רואים בור. המפלצות החמודות קפצו לבור בכל זאת, מפני שזוהי דרכן של מפלצות כמובן, לרוץ לשם, לרוץ לכאן. אז התחפשתי למפלצת ירוקה, רצתי ימינה, רצתי שמאלה. באמצע חיכה לי הפרפר. המפלצות החמודות שלי, פעם ראשונה הן רואות פרפר, יפה תואר. וכל אשר ביקש הפרפר זה לשוב לביתו ולהיות מאושר. עצרתי ליד פרפר, בשקט התיישבתי. המפלצות אשר חשבו שאני מפלטת כמותן ישבו לידי כאן. ישבנו לנו שלוש מפלצות בין הפרחים בשדות. מעלינו שר פרפר בגאווה שירים על אהבה. החיוך שלך, כתבה ריקי זקן. תראה את החיוך שלך, איך הוא זורח. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא פורח, מטיב לסביבה, מעורר אהבה. כתוב לך על המצח, אני ילד שמח. תראה את החיוך שלך, איך הוא מאיר, מנצח על התא, פוצח בשיר. החיוך שלך שווה, החיוך שלך שווה. כתוב לך על המצח, אני ילד אוהב. Thank you.